דקה אחרונה. אני גמורה. עברה עליי רכבת, אבל רכבת של בישולים. עונת ה-VIP של מאסטר שף סוף סוף מתקרבת לסיומה, ולמתמודדים כבר היה מספיק זמן להתאושש. בכל זאת, הצילומים הרי נערכו לפני יותר משנתיים. אז אמנם עבורנו זה נראה כאילו הכל קורה ממש עכשיו, אבל עבור המתמודדים מדובר כבר בזיכרון רחוק. לא זוכר כבר. אז הנה תזכור את שי, אתה בגמר. זה תענוג, פשוט תענוג. אליו מצטרפות בגמר הגדול, פנינה טורנה. קראו לי את הצורה, אני זחלתי כל הדרך לגמר, עם הציפורניים ועם השיניים. וגם היה קרמרמן שם, ואין מי שיותר מופתע ממנה מההפלה לגמר. מרגישה שזה מין צחוק גורל ווירדי כזה שאני פה. כל יום אמרתי, זהו, אני יפה. כל משימה אני עברתי אותה בהדחה, אבל כאילו בהארדקור, תמיד השאירו אותי עם עוד אחד או עוד אחת. אמרו, תקשיבו, המנה שלך לא הייתה משהו, אבל זה בסדר, אל תדאגי, יש מישהו יותר גרוע ממנו. ההתמודדות של הפיינליסטים עם התוכנית לא הייתה פשוטה, אבל לא מאותן הסיבות. המעמד הזה מעיף את כל הידוענות מעלינו, זה פשוט חבורה של טירונים משקשקים. פנינה, מה קורה? איך מתקדם? כל פעם שרושפלד אמר לי, זה בלתי אכיל, חשבתי שאני מתה. כמה בכיתי פה? כן, בערך כמו באח הגדול. לעומתה, מה שהטריד את איה לא היו השופטים, אלא דווקא תשומת הלב שהיא מקבלת. אני מאוד לא מתה על החשיפה ועל מה שאנחנו עושים ברגע זה. הוויתור על האנונימיות הזה הוא החלטה מאוד מאוד קשה. טוב, איה לא הייתה בדיוק אנונימית גם קודם. בכל זאת, מדובר כאן בעונת VIP. לא, לא. הייתה אנונימיות, אנשים כאילו... אני כאילו צלצלתי להם, זה כמו מין צלצול, כזה מין פס קול מה-80s, שאתה זוכר ששמעת אותו פעם, והיית בעצם סיבה וזה. זה כאילו מצלצל לאנשים איפשהו. הם לא סגורים על איפה, אז הם מעבירים את זה הלאה. אז למה היא בכל זאת עשתה את זה לעצמה? תחושת שליחות. כי ג'קי וטום התחילו עבודה, ואני חושבת שאני יכלתי לתרום לעבודה הזאת, שזה קירוב לבבות וקידוש השם, ושיראו שנשים צנועות עם כיסוי ראש יכולות להיות חינניות ונחמדות ונעימות, והחלטתי בליבי שאין לי ברירה. השם זימן אותי לסיטואציה הזאת, ואני צריכה ללכת. האל שלח, אבל כנראה לא מתכנן לזכייה, כי היא מאמרת מכל הלב דווקא על מישהו אחר. זה שי. רוצה להתערב על כסף? אני מתערבת שזה שי. שוב מלחץ? ומבחינתה זה בסדר גמור. אני לא צריכה את זה, אני לא צריכה את זה. אני אשמח שזה יהיה שי, אני אשמח שזה יהיה פנינה, כי זה בוער להם. פנינה היא תחרותית, שי תחרותי, ואותי, אני לא יודעת מאיפה הגרילו.